אודליה, מה מכינים היום? צ'ונט? במטבח עם אודליה. סרט קטן. מה? מה? שום מה סרט קטן. לא, גם ככה נגמרים לי המים. רגע, את חושבת שזה בגלל הסיר? לא יודעת. נו, אז אודליה, תביא סיר קטן. זה הכי קטן שיש לי. תפתחי אותה. רגע, תני לי קודם כפולתה. רגע, אמא, את חושבת שזה יכול להיות קטע של הסיר? לא. זה אצלי מכמה. לא כזה, לא. זה מה שאמרת לי, לא? לא, זה חשוב, כי אנחנו רוצים לעשות בדיוק כמו שאת... לא, יש אבקה. אבקה. אז אני צריכה לקנות. רגע, איזה אבקה? אני אראה לכם. שלום. כמו שיש שקיות של מרק עוף, שקיות קטנות. כן, מרק פטרי, שקיות קטנות. אז יש כזאת. מספיק. נעלם. מה, כל כך קטן? כן. לא, עוד קצת. אחר כך. אני אצטט את שחלי. מה? מה את משחקת? טוב, זה אני לא יודעת. טוב, מה זה יזיק? מה זה מזיק זה? מה? מה השטויות האלה? מה זאת מזיק? לא, זה לא מפריע. לא, אין בעיה. למה? זהו עם הרגרינה, רבע חבילה. רגע, אבל זה כל המים? כן. דניאל, תאספי את הלגו, נראה לי זה עכשיו המשחק החדש, לאסוף את הלגו. את הולכת לשמוע את זה הרבה, לאסוף את הלגו. היא נותנת בעיטות, יאללה, כיף משחק. דניאל, אני שמה חצי חבילה. בואי רגע. לא צריכים חצי חבילה. בואי רגע. זה תני על האש. מה? תגידי. איזה צבע זה? איזה? אדום. ואיזה... בואי רגע, בואי רגע. איזה צבע זה? למה? כי אני רוצה לדעת איזה צבע זה. אבל יכולה שהיא תהיה עם הפנים לפה? בואי רגע, בואי. תחילה לשם ותעצרי אותה. דניאל. אדליה, את לא מוציאה? דניאל! אדליה, את משאירה? לא, מה, אבל כאלה קטנים? למה? את עושה שלמים, לא? נכון. לא כאלה קטנים, נכון. בגלל זה לא, אבל אולי ככה זה מתבשל יותר טוב. הם יותר רכים. אני אותם שלמים פשוט. לא, שלמים לא. איזה צבע זה? ירוק, נכון. שלמים לא, חתיכות גדולות. וזה צריך לנסות. יש לו כמו למעלה. זהו, ומה עוד? אשרת ישועית וגריסים. עד כמה? את מקלפת הרבה תפוחה גם, את עושה? היא עושה לגדוד. תראה, רק אריאל אוכל זה חצי צלחת מה שאריאל לוקח. טוב, הוא לא אוכל משהו אחר. מה הנסיכה שלי? אתה הרבה? לא, בסדר. תראי עוד קצת. כן, אני שמה כוס. שאני עושה, אני שמה... כשאת שמה לגדוד את שמה כוס? כן. וזה? ככה, זה יישאר פשוט. מספיק. מה הגדל? מה נשאר?
רגילה, קללות. מה את לא רגילה? כל כך קצת? כן. אין לך מה לעלות לפה. זהו. עכשיו מה? תגנוך צריך לאפשר גם? מה? תג'חנו. כמה עושים? תמיד היא להבטיח. יש 1.5 ואני אשאיר 1.5 לפעם הבאה. מה? לעלות? לנושא של זה? אין לך מכסה לזה? אבל יש לי משהו. למה זה צריך להיות אטום? בטח. זה הנה. רגע, למה? זה סיר לך? להיות סגור טוב טוב. יש את זה ויש את זה. זה צריך להיות סגור טוב? שימי הפוך שיהיה אטום. גם לא. הנה, עלינו על זה. על הבעיה? כי אנחנו תמיד שמנו את זה עוד עם פתח. כן. לא, מה פתאום? צריך להיות... למה שמים את זה בתנור? שיהיה אטום אטום. זה לא הבנתי. כן. את יודעת מה שיש כאלה עושים? שיהיה אטום. רגע, תכף. לוקחים פה ושמים פה נייר כסף. באמת? של בטח, צריך להיות אטום אטום. כן, נכון, עושים את זה הרבה פעמים בסיר לחץ אפילו. סיר לחץ זה הולך מהר. זה אני בלוק. לא אוהבת בסיר לחץ. מירה עושה בסיר לחץ. דניאל, בואי תאספי בבקשה את הלגו שלך. רגע, אודליה, אין לנו על זה? זה אין להם מכסים שיש נייר לי. כסף יש לך. טוב, תני קודם שזה ירתח, אבל. על אש גבוהה? כן. אז מה, אז אנחנו צריכים פשוט לקנות סיר, עם מכסה. לא אודליה. לא, מספיק מים. רגע, אז עכשיו שזה עצום, זה מתאדה פחות או מתאדה יותר? זה מתבשל, זה הכל לתפוחי אדמה, סופגים את הכל מה שיש שם. דניאל, לא לשחק עם זה. אבא לא מרשה לשחק עם זה, נכון? תני לי נייר לנגב את הידיים, תני מה שנפל. פה, מה שנפל. דניאל, את יודעת לספור עד 10? בואי נספור עד 10. 1, 2, תני את זה גם במחר. 6. רצינו לשבת לאכול. הכשרתי את זה. רגע, ואז זה מילה בקטנה בזה. לא, נייר כסף משהו. לא, זה אטום הסיר. תראה מחר, אם זה לבן, סליחה דניאל. אז לוקחים נייר כסף ושמים ככה, מסביב. ככה, על אש קטנה, ככה. אתה רואה? כן. ככה. שזה יהיה טוב יותר טוב. פה, כן, ציבור. זהו. לא. היום. אז יכול להיות בזה נפלנו, בזה. כן. בסגירה. ואני חושבת שבפעם ההיא שבאמת יצא לנו טוב זה היה שזה היה בתנור, ואז אולי בתנור זה היה... מה? כן. הדשון? כן. לא, אבל גם בתנור פתחנו אותו. אז צריך להיות סגור בתנור. גם בתנור הוא היה... המכסים, אבל המכסים, הסירים נמסים כבר. הנה, זה נמס לי בתנור. כן.